יש לו ניסיון שאפשר להכיר אותו ברמה בינלאומית, ומה שתראו עכשיו לא תראו באף מקום. תשימו לב. יו, אנחנו מבקשים את כל התרגילים לא לעבור את כף חצי מסלול. רחוק מאיתנו כמה שיותר. תשימו לב, ליאו מציב מסוק תיקון רב-טור. המסוק הזה בעצם... תשימו לב, לא יודע על התשוקה. זה בשיטה הפוכה, זה אותה ברבותיי. מסוק, יש לציין, מתנהג כמו מסוק אמיתי, קשה מאוד להטיס אותו. תשימו לב את ביוקי של וירטואוזי. הוא מבצע פה תרגילים שטייסים שמסתכלים על זה לא מבינים בכלל איך אפשר לבצע אותם, ותראו את הגובה שהוא מבצע אותם. זהו, מתרחק מאיתנו קצת כדי שתתקרב למרחק. תשימו לב, זה נקרא הסיפור על הזנב. ביוק בעצם מערבב את כל האגנים במקיע מאוד נמוך. איזה יופי, וזה רק אחר מרותם רבותיי. בסוף שאני עולה כי 10,000 שקלים שהוא מועצת באופן מלא. והתרגילים שהוא מבקיע קשים, אז תשימו לב לריחוף הפוך. זה אחד הדברים הכי מטובבים שיש בהקפת מטוס. כל האגנים מתחלפים, ותשימו לב איזה גובה הוא ירד, זה אותם רבותיי, ייגע או לא ייגע? ליאור, תזו טיפה בבקשה יותר דרומה עם ההטסה כדי שהקהל יוכל לתפוס אותה. היה גם חיכוך להביא לאותה במותה על הקרקע. המזוק הזה סובל מהפרעות נפשיות כבדות. שום תרופה לא יכולה לעזור לו. שימו לב אותה ואותה. זה עכשיו תרגיל שנקרא פיינל פליט. בעצם אי אפשר לדעת מה הוא עושה. וזה חלק מהתחרות, ורוצה שזה יקרה קודם, ולצערנו זה קרה רק עכשיו, וניסיתי למשוך זמן. אחד הדברים שרצינו להראות לכם זה מה קורה כשמטוס מתפרק. מה קורה כשמטוס מתפרק.